שלום לכולם, אנחנו בעוד אה, חלק מהמחרוזת 555, שזה פרויקט של יעל מילו, ויחד איתנו היום נמצאת נועה ליפשיץ, אני תמרה טילמן, ותכף נגלה את הסדר ואת הסוד. תודה ליעל ותודה גם לרחל שנמצאות איתנו כאן בהקלטה. היום, אחרי שהתארחתי בפעם שעברה על ידי דוקטור אנבלה שקד, אני מארחת את נועה ליפשיץ, ומיד נועה תספר לנו עליה, אבל אני אספר מה הסיבה שבחרתי בנועה ליפשיץ. למי שהיה בשבוע שעבר ראה את השידור בפעם הקודמת, דיברנו על יקום מקביל, פילוסופיית חיים, ועל כך שמהלך חיי האדם מורכב משני דברים, שני קווים מקבילים לכאורה, האחד זה האירועים שלו והשני זה מקריות, והיום הבאתי את נועה ליפשיץ, שזה בדיוק התיאור של בחירת החיים המקצועיים שלה, נועה ליפשיץ שמתעסקת בתחום מאוד מיוחד, עם מכשור מאוד מיוחד, אז נועה, הבמה היא שלך, תציגי את עצמך. תודה רבה, אני שמחה להיות פה. אני נועה ליפשיץ, ואני מתמחה בהפחתת סטרס וטיפול בכאבים כרוניים ואקוטיים באמצעות מכשור ביופידבק. זו שיטה שמבוססת על טיפול ב-CBT, ובעצם חשוב לי היום ככה לחשוף אותה היום ולתת איזה שהם, לספר איך הגעתי לתוך העולם הזה, ואיך הוא עושה שינוי מאוד משמעותי בחיים של המון אנשים. אז כשאת מספרת על זה שבאים אלייך לטיפול, יש בעצם כל אדם שמגיע לטיפול, יש לו כאב, והוא מחפש איזשהו פתרון. אז אולי תספרי לנו עם איזה כאב באים אלייך, ומה הפתרון שאת מציעה ככה בקצרה, ואחר כך אנחנו נעשה את זה במורחב יותר. אז באמת האנשים שמגיעים לטיפול שלי הם אנשים שסובלים מכאב. זה יכול להיות כאב אקוטי או כרוני, כאבים אורתופדיים או נוירולוגיים, וזה יכול להיות גם כאב ברקע יותר רגשי, אנחנו קוראת לזה מחשבה כואבת או מחשבה שמסבה סבל, דיכאון, חרדה, ובעצם אנחנו רואים כבר איזשהו סממן לפגיעה באיכות החיים, פגיעה בשמחת החיים, איזושהי ניסיון לחיות בתוך מגבלות הכאב ולא בצורה חופשית. ובעצם הפתרון של הטיפול הזה זה למצוא איזון, ובעצם על ידי גירוי של מערכת העצבים, אנחנו בעצם מצליחים לייצר רגיעה, כי היום אני מביאה מתוך הקליניקה שלי את ההבנה שרוב הסימפטומים שלנו בעצם מוחמרים מסטרס, וברגע שאנחנו יוצרים איזון במערכת העצבים ורגיעה, אנחנו רואים שיפור משמעותי במרבית הסימפטומים הללו. והמכשור שאת משתמשת בו, ככה אני בקצרה, כי משתמשת אחר כך אנחנו נדבר יותר לעומק. אני משתמשת במכשור ביופידבק, שהוא ביופידבק ביתי, בשונה מהמכשור שאנחנו רואים היום במרבית הקליניקות, זה בעצם חיישן קטן, טכנולוגי, המצאה ישראלית, שהיא פשוט מתלבשת על האצבע, ומתחברת באמצעות אפליקציה לטלפון הנייד, ובעצם החיישן אוסף נתונים על מערכת העצבים, ומציג אותם באפליקציה, וכך אנחנו יכולים לראות חיווי, בעצם על התרגולים, האם התרגול הצליח להרגיע אותנו, האם התרגול מדויק לנו, ומה שקורה זה שאנחנו יכולים לתרגל מה שאפקטיבי ותורם לנו, ומצד שני אנחנו יכולים לשלול תרגולים שהם לא מטיבים איתנו, או מבזבזים את זמננו, במטרה בעצם להגיע לתרגול המדויק, שיעשה את ההבדל המשמעותי במערכת העצבים של כל אחד מאיתנו. בואי נדבר קצת על העניין של ביופידבק. מה זה בכלל ביופידבק? יש אנשים שאולי פעם ראשונה שומעים את המילה הזו, אז בואי תספרי לנו קצת, מה זה הדבר הזה? איפה זה נופל? באיזה תחום זה נופל? בבקשה. כן. אז ביופידבק זה בעצם שיטה טיפולית מבוססת מחקר,
הייתי מגדירה את זה כטיפולית אימונית, כי בשיטה הזאת בעצם אנחנו מניחים חיישנים על גבי המטופל, חיישנים מציגים לנו על מסך את מערכת העצבים, ומה שאנחנו יכולים לעשות זה לחשוף את המטופל לחיווי מערכת העצבים שלו, ובפרט על רמות הסטרס שלו, מה שהופך את המטופל לשותף פעיל בתהליך, כלומר אנחנו יכולים לחשוף אותו, לאמן אותו, לראות האם הוא ישתפר וגם לשקף את התוצאות, ובכך אנחנו מקבלים מדד אמין ורציף לגבי התרגול והתוצאות שלו. היום משתמשים בביופידבק בכל קופות החולים, בתי החולים, מחקרים, זו שיטה מאוד מבוססת, מדע ומחקר. אז אני אגיד מילה אחת על ביופידבק, ולפני שאני אגיד מילה, אני אגיד שמכיוון שאני רופאה, יש לי רישיון רפואה גם בישראל, אז כל מה שאנחנו נגיד פה היום זה אין פה שום ייעוץ רפואי, אם יש לך בעיה, תלך לייעוץ, זה לא במקום ייעוץ רפואי, כל מה שאנחנו עושות היום, בסדר? רק נגיד בסוגריים נגיד את הדבר הזה. אז בואי נדבר קצת על הביופידבק, כי זה תחום מרתק. זו בעצם שיטה לא פולשנית. אין פה לא תרופה, זה לא פולשני, אבל יש כאן טכנולוגיה, ויש כאן אלמנט של משוב. זה בעצם משוב ביולוגי. אז מאחורי המשוב הביולוגי, מה בעצם עומד? מה בעצם נמצא? הרי למטופל יש מערכת עצבים. האדם שמגיע אלייך עם כאב, ותכף אנחנו נדבר איזה כאב הוא מגיע, הכאב הזה הוא כאב אמיתי, יש מערכת עצבים מאחורי זה. איך מכשיר הביופידבק עושה את הדבר הזה, איך הוא בעצם עושה את הלופ הזה, שמאפשר בסופו של דבר לאדם להשתפר, או להוריד סטרס, או להוריד כאבים. אז כמו שבאמת אמרתי, ואת אמרת, אני מתחברת לדברים שלך, המכשיר לא עושה לנו שום דבר, זאת אומרת, הוא לא מפעיל עלינו מניפולציה. מה שאנחנו מוציאים מהמכשיר זה מידע, מידע על מערכת העצבים הסימפתטית והפרסימפתטית, שאני מכנה אותם כמו רכב שיש לו דוושת גז ודוושת ברקס, ומכיוון שכל אחד מאיתנו הוא בן אדם אינדיבידואלי וייחודי, הסטרס או החוסר איזון יכול להימצא במערכת כזו או אחרת, מכיוון שאנחנו מגיבים שונה לסטרס, זאת אומרת, אנחנו סופגים אותו אחרת ומגיבים אליו בצורה שונה, והביופידבק מדייק לי איפה נמצא החוסר איזון, ואז אני כמטפלת באמצעות היכולות שלי והלימודים שלי, וכמו שאמרתי, טכניקות מבוססות בעיקר על CBT, אני בעצם מפעילה מניפולציות שונות על המטופל, ואני יכולה לדעת מה הכי עבד לו, כך שהטיפול הוא לא באוויר, אלא אנחנו ממש יכולים לראות, למצוא את הנקודה המדויקת, שבה זה השפיע לטובה על מערכת העצבים ונוצרה רגיעה, ומשם אנחנו יכולים להתקדם. אז בעצם אני נעזרת במערכת. אז אני אגיד רק במילה אחת, כי הזכרת CBT, שזה Cognitive Behavioral Therapy, שזו בעצם שיטת טיפול פסיכולוגית שקיימת משנות ה-40 וה-50 של המאה הקודמת, והיא הגיעה כקונטרה, דרך אגב, לשיטות של פסיכואנליזה. אנשים לא רצו יותר ללכת ל7 שנים טיפולים וחיפשו משהו אחר, וכך הגיעו שני חוקרים, אחד מהם היום נחשב לאבי השיטה, אהרון בק, ובעצם עד שהגיע האימון, הקואוצ'ינג, זו הייתה השיטה היחידה לאמן אנשים לשנות התנהגות. ואת אומרת, יש צורות מסוימות שאני יכולה לשנות התנהגות שישפיעו על הסטרס של האדם. תני לי דוגמה. אז בעצם המניפולציות או התרגילים שאנחנו עושים הם תרגילים דרך הגוף. זאת אומרת, זה יכול להיות תרגילים של דמיון מודרך והפניית קשב החוצה ופנימה, או נשימה שרפתית. אני אומרת שלפעמים נשימה שרפתית זה יכולת טבעית שניתנה לנו, ואנחנו בטוחים שזה, זאת אומרת, מה זה כבר יכול להשפיע, אבל הלימוד של נשימה שרפתית נכונה, ובקליניקה אני רואה למשל שאנחנו נדרשים המון תרגול כדי להחזיר לעצמנו את היכולת המולדת הזאת, של לנשום דרך הבטן, ואז ברגע שאנחנו מייצרים נשימה שרפתית, אנחנו בעצם מפעילים איזושהי מערכת בגוף, שנקראת הפרסימפתטית, ואיתה עצב הווגוס, ואנחנו ממש יכולים
ליצור רגיעה, וממש להשפיע גם על רמות הדלקתיות בגוף, במערכת החיסון. זאת אומרת, זה מתרגול קטן, נוצרות בגוף אדוות מאוד מאוד גדולות של ריפוי. אוקיי, עכשיו, כמו שאת אמרת, הטיפול הזה בביו-פידבק הוא מבוסס על זה שבעצם מערכת העצבים האוטונומית, שהיא כאילו אמורה להיות עצמאית, כי אם היא לא הייתה עצמאית, למשל לא היינו נושמים בלילה, נכון? לא, מישהו היה צריך להעיר אותנו כדי שנזכור לנשום. לא שורדים את האבולוציה אם היא לא הייתה נכון. עצמאית, כי המערכת הזאת מאפשרת הישרדות. נכון. אז אם בעצם, למרות שהיא מערכת אוטומטית, יש לנו דרכים להשפיע על מערכת אוטומטית, זה הרעיון שבבסיס הביו-פידבק, שהוא בעצם יכול ללמד אותך, את הפציינט שלך, איך להשתמש ביכולות הטבעיות שלו, כדי להשפיע לטובה על הגוף, וזה מתכתב עם משהו אחר. אולי את רוצה לדבר על זה, אולי זה ככה מתחבר לך, זה קצת מתחבר עם פלציבו. מהמם. נכון. כן. בעצם היכולת שלנו לברוא מציאות באמצעות המחשבה, או לברוא תחושה, אבל אני באמת מתחברת למה שאת אמרת על העניין הזה של, אני קוראת לזה לחזור להיות הנהג ברכב שלך, וחשוב לי לחדד את הפעולה הזאת, שהקושי שלנו מול סטרס, הוא בעצם שאנחנו מרגישים שאנחנו לא שולטים בו, ואם אנחנו לא, אם המערכת פועלת בצורה אוטונומית, אז אין לנו שליטה, וככה אנחנו מקבלים, הביו-פידבק הוא כלי שמאוד עוזר להחזיר שליטה, ואנחנו יכולים באמת לעשות את השינוי, ולבסט את המערכת הזאת, וזה באמת קצת כמו שאנחנו רואים בפלסבו, שכשאנחנו חושבים מחשבות טובות, ושאנחנו בעצם גורמים לתהליכי הריפוי בגוף לקרות. כן, בהבדל אחד מפלציבו, בפלציבו הרבה פעמים הרופא נותן את התרופה, אתה לא יודע מה התרופה או מה הטיפול, ובכל זאת יש את התוצאה, מכיוון שהאדם האמין שזה יכול לטפל לו בבעיה, ויש על זה מחקרים מאוד מאוד מעניינים. אבל בוא נחזור בחזרה לבעיה, לסבל שבגללו אנשים מגיעים אלייך. ואני אשמח אם תתני כמה דוגמאות, מכיוון שיש היום הרבה מטפלים בכל מיני תחומים, ולך יש תחום מאוד צר, יש לך תחום מאוד מוגדר, שתכף נשמע איך הגעת אליו, כי זה החלק המרתק פה של יקום מקביל ושל מיזוג עולמות, לא רק שלך אלא גם של בעלך, אבל בכל זאת, מה הדבר שאת רואה כשמגיעים אנשים אלייך? למה אנשים פונים אלייך? אז אני מרגישה שבעיקר מה שמכביד עלינו ומאחר על איכות החיים שלנו ומניע אותנו לפעולה זה כאב. כאב זה משהו שמביא אותנו לקצה, ויש גם רגשות ותחושות שמביאות אותנו לקצה. ההרגשה הזאת שאני כל הזמן אסיר מלא ואני חיה על הקצה, אז הייתי באמת מחלקת את זה בפן הפיזי לכאבים אורתופדיים ונוירולוגיים, ובפן הרגשי לכאב רגשי, חרדה, דיכאון, ואני אתן דווקא סיפור על מטופל שלי שהוא מרשה כך שאני אספר אותו, קוראים לו דניאל, והוא הצטרף לתוכנית שלי. בעצם היו לו שני דברים, היו לו התקפי חרדה, ובעקבות איזשהו ניתוח שלא החלים דיו, היו לו כאבים באזור הניתוח, והיו שני הדברים שממש, זאת אומרת, נתנו להם איזשהו סרגל, ומספרנו את רמת הכאב, וממש משבוע לשבוע עקבנו, וראינו שזה השתפר. בסוף התוכנית הוא אמר שחודשיים לא היה לו התקף חרדה, והכאבים שלו פחתו מ7 ל2, זאת אומרת, זה ממש, אפשר למדוד את רמת הכאב, ואפשר להבין מה זה יכול לעשות לאיכות החיים, לחיות ללא כאב. רק מי שחווה כאב, כזה שמגביל, שמביא אותך לקצה, שמטריף אותך, יכול להבין איזו הקלה זאת לחיות ללא הכאב. בנוסף, דבר שאנחנו רואים בו המון, זאת אומרת, יש המון דברים שאנחנו רואים כמו בעיות שינה, שכל מיני דברים שאנחנו, או תחושה שאנחנו באמת רוצים להיות בנוכחות עם הילדים שלנו, כל מיני רגעים שדורשים את ההתכנסות הזאת, והם גם משתפרים בצורה מאוד מהירה בתהליך הזה. אז את הזכרת את המספרים האלה, 7 ו2, והרבה פעמים אנחנו הולכים לרופא, והרופא אומר לך, אם 10 זה המקסימום, כמה הכאב שלך עכשיו,
אבל בעצם יש דרך לעשות את זה בצורה שהמטופל אפילו לא ייתן לזה מספר, קוראים לזה visual analog pain, וזה בעצם, זה סרגל מצד אחד שאתה רואה והצד השני לא רואה, והוא בעצם מצביע לך על נקודה שם, ואז אתה יודע עד כמה זה בין המינימום לבין המקסימום. אבל זה ככה הערת ביניים, זה כלי מחקרי, הוא מאוד חשוב, ואני בטוחה שאת גם משתמשת בו כמו שאת סיפרת, אבל אני רוצה להגיד רגע, כשאת מדברת על כאב, אנשים שמגיעים אלייך, החיים שלהם מוגבלים, זה לחיות, הרבה אנשים חיים עם כאב, אבל זה חיים מוגבלים שיש בהם שני דברים. אחד זה נושא של איזון, והשני זה איכות חיים. אולי תדברי קצת על שניהם. אני חושבת באמת שהאיכות חיים שלנו נפגעת, אנחנו הרבה פעמים לוקח לנו זמן להבין את זה, שאנחנו מתנהלים במגבלות הכאב, נתנו איך מטופלת שהגיעה שהיא סובלת ממיגרנות, אז כל הזמן היא צריכה לעשות המון פעולות מניעה, שבעצם גורמות לה לחיות סביב הכאב, במטרה להצליח איכשהו לדחות את הכאב, או לתזמן אותו בצורה שהוא יתפוס אותה במקום שהיא תוכל ככה, להקל על עצמה, אז זה הדבר הראשון, ובאמת אני חושבת שהעניין הזה של לחזור לאיזון, זאת לקבל את איכות החיים שלנו במתנה בחזרה, זה בעצם התוצאה של התהליך. זאת אומרת, ברגע שאני מחזירה את מערכת העצבים, מפסטת אותה בצורה אינדיבידואלית ומותאמת לכל בן אדם, אני יכולה להפחית את הכאב, להפסיק את המעגל הזה שבו אני חיה חיים הימנעותיים, או חיים שבעצם אני חיה סביב מגבלות הכאב, ואני יכולה לחזור לאיזון, אני יכולה לקבל את איכות החיים שלי בחזרה. הרבה מטופלים שמגיעים אליי, הם כבר ויתרו, הם לא בשלב שהם יכולים, חושבים שהם יכולים, אני אומרת, תמיד מגיעים אליי כבר עם ידיים נואשות, בדרך כלל אחרי הרבה סשנים של רופאים וטיפולים, ככה גם זה מתחבר לסיפור של בעלי, שהוא גם התחיל ככה, תכף נדבר על זה, ובעצם אפשר לחזור לאיזון, אפשר לקבל את איכות החיים שלנו, אפשר להפחית את הכאב, זה חשוב שזה ייאמר. זו בהחלט נקודה חשובה, מכיוון שכאב בעצם מתחיל את הרפואה. הסימפטום הראשון שקיים, מישהו אמר איי. זאת אומרת, הכאב זה הבסיס של הרפואה. אין לנו דרך אובייקטיבית למדוד אותה, יש לנו דרך אובייקטיבית למדוד את ההפרעות שלה, אם זה שינה, ואם זה עלייה בהורמוני סטרס, ואם בדברים אחרים, ובעצם את ראית את זה מהצד, תכף אולי עכשיו נתחיל לדבר על הסיפור המופלא פה, של איך הגעת בכלל לזה, ואיך כל העבודה שלך היום כאדם שמטפל באנשים שסובלים או מכאב פיזי או מכאב מחשבתי, התחילה ממשהו שאת ראית בבית, ואפשרה לך, כמו שאנחנו אומרים ביקום מקביל, למזג את כל העולמות, וליצור מזה משהו מאוד ייחודי, ואולי נתחיל לדבר על בעלך, תספרי לנו את הסיפור של אודי. נכון, אז אני אספר בעצם שהתחילה הקורונה, שהיה שם סטרס מאוד מאוד גדול, ונאלצנו ככה כמו רבים אחרים, היה לנו ירידה מאוד משמעותית וסגירה של העסק, ואודי בשלב הזה עוד לא הבנו שזה לחץ, זאת אומרת לא הבנו מה קורה, ככל שהמגפה הולכת ומתגברת בעולם, רמת הכאב של אודי ביום בהיר אחד עולה, וזה בא לידי ביטוי בכאב. איפה הכאב, דרך אגב? כן, זה כאב נוירולוגי, שזה כאב בלתי נסבל, שבא לידי ביטוי בעיקר בידיים וברגליים, לכן קוראים למחלה הזאת נוירופתיה פריפרית, כי היא מופיעה בפריפריה, בקצוות הגוף, ובעצם זה תחושה של כאבים בלתי נסבלים בכפות הידיים והרגליים, וזה הולך ומחמיר מיום ליום, ואנחנו מוצאים את עצמנו עוברים בין רופאים לרופאים, כך כל העולם נסגר, ואנחנו רק מתעלמים לחלוטין מהמגפה, והולכים לרופאים פרטיים, ועוברים ממטפל למטפל, ואני מטפלת בעצמי בשלב הזה, שמתמחה בכאב, ובכלים שהיו לי, לא הצלחתי גם אני לעזור, שזה דבר מאוד מתסכל בפני עצמו, ואנחנו מוצאים עשרות אלפי שקלים, במטרה להשיג איזשהו שיפור מינימלי, וזה לא קורה,
ואז וואי. אנחנו בעצם, כן, לאיזשהו טיפול פסיכולוגי, שבו הפסיכולוג משתמש במכשיר של ביו-פידבק, ובעצם, כמו שדיברנו, מנטר את מערכת העצבים, אבל זה לא מספיק, הוא ממליץ לאודי לקנות מכשיר קטן, שבעצם נראה כמו מד דופק וסטורציה קטן כזה שמתחבר לאצבע, ואיתו מתחבר לאפליקציה, ומציע לו לתרגל כמה שיותר להפחתת הסטרס. ואודי בעצם מביא את המכשיר הזה הביתה, והוא לא מוריד אותו מהאצבע, זאת אומרת, ברגע שהוא הבין שהמכשיר הזה גרם להקלה מינימלית, זה התחיל מהקלה מינימלית, כי הכאב היה כל כך בלתי נסבל, שכל הקלה הייתה מבורכת, פשוט היה עם זה על האצבע שעות, במהלך כל היום, והתחלנו להפוך את המכשיר הזה, לחקור אותו, להבין מה עובד, מה לא עובד. במקרה של אודי, השיטות שאני באיזשהו שלב נכנסתי איתו לתהליך הזה, והבנתי שמה שהכי עובד עליו, זה להזרים את הדם, באמצעות דמיון מודרך לקצוות, ובכך לעזור למערכת העצבים להשתקם, שזה אנחנו אני יודעים, עוצרת נכון? אותך לשנייה אחת, אני חייבת לעצור אותך לשנייה אחת. מה שאת אומרת זה דבר מדהים. למה? מכיוון שנוירופתיה פריפרית קיימת אצל המון אנשים שמתבגרים, סתם מתבגרים, לא יותר מזה. חולי סוכרת, אנשים עם מחלות אוטואימוניות, ואת אומרת שאתם מצאתם צורה מסוימת מבין כל הצורות שאפשריות בביו-פידבק שעזרה לאודי. בעצם את אומרת, הצלחתם לאבחן איזה מבין כל הנשימות, חשיבות, דמיון מודרך, עוזר לאודי. נכון, זה ממש למצוא את הפאטרן, למצוא את התבנית הייחודית לכל אחד, זאת אומרת, זה מה למדתי את זה על אודי, ואז תכף אני אגיד הסבר איך שמתי את זה לקליניקה, אבל דרכו למדתי שיש דפוס, שאם אתה מתרגל בכל יום תרגול אחר, אתה יכול לדייק מה הכי עבד אליך, ואז לדייק מתוך מה שהכי עבד את מה שהכי מוצלח, ולוותר כמובן על כל השאר. והמדהים היה לגלות שהבסיס לכל המחלה הזאת, זאת אומרת שכשאנחנו מפחיתים סטרס, איזה פוטנציאל ריפוי מטורף יש שם. מי היה מאמין שיותר מכל התרופות הכימיות וכל הטיפולים שבעצם עושים לנו כמטופלים, כי זה ההבדל אגב בין המכשיר החיישן שאני עובדת איתו, לבין הטיפול של ביו-פידבק בקליניקה, כי בטיפול בביו-פידבק בקליניקה יש לנו שתי מגבלות עיקריות. אחד, אני עדיין תלוי במטפל, אני עדיין תלוי בזה שהוא יגיד לי אם הטיפול הצליח, ואני עדיין תלוי בלהגיע אליו לקליניקה כדי לחוות את הטיפול. והדבר השני, העיקרי זה ההתמדה, זאת אומרת היכולת להתמיד כל יום, כי מערכת העצבים צריכה גירוי ממוקד, אבל יומיומי. וברגע שעולים על הפאטרן המתאים ומשלבים משהו שאפשר לעשות בבית, ברמה היומיומית, בצורה אינדיבידואלית ומדויקת, זה הפיצוח של הריפוי. זאת אומרת, אני, קודם כל, ברכות על העשייה הזו ועל העזרה לאנשים, אבל יש כאן משהו שאת יצרת שהוא חדשני. זה לא סתם ביו-פידבק, זה בעצם ביו-פידבק אדפטיבי. אתם כל הזמן, את כל הזמן שאת מטפלת באנשים, ואני יכולה לספר לכם שגם אני בעצמי עשיתי את הקורס של נועה, והיא רואה מה עובד לך ומה לא עובד, אבל בעצם את לקחת צעד אחד מעבר לביו-פידבק, והפכת אותו למשהו חי, אדפטיבי. את משנה את הטיפול לפי התגובה של האנשים, והתגובה הזאת משתנה. זה לא קבוע כל הזמן. נגיד לדוגמה עכשיו יצאה קבוצה חדשה ובדיוק התחילה המלחמה בארץ, ופתאום כל המדדים של כולם השתנו. זאת אומרת, פתאום בבת אחת עברנו איזו דוגמה חיה, איזה אירוע מאוד קיצוני, ולא היינו יכולים להמשיך באותם דפוסים או תבניות, כי עכשיו אנחנו תחת איזשהו איום ממשי, ואז היה אני צריך בלייב, זאת אומרת, זה כל הזמן מתעדכן, לעדכן את הנתונים ולעדכן את התרגולים, כך שהם יתאימו גם למה שעובד על כל בן אדם, וגם לסיטואציה החיצונית. באמת הופך את הטיפול הזה למשהו חי ונושם, שכל הזמן אני קוראת לזה כמו חליפה, שכל הזמן אנחנו חוזרים ומתאימים את החליפה למטופל, כי הדבר הזה בנוי ומבוסס על העניין, שבגלל שכל אחד מאיתנו הוא שונה ואינדיבידואלי, לכל אחד מאיתנו מתאים משהו אחר בתקופה אחרת, וכדי לזכות או לחזור
לאיזון הזה, שיוצר את הריפוי ואת היעדר הכאב, אנחנו חייבים להתאים משהו מאוד מאוד מדויק. אה, זה, זה לא נפל אצלך במקרה, נכון, נועה? כי את בעצמך, אם אנחנו מדברים על יקומים מקבילים ולמזג עולמות, את בעצמך עברת תהליך של כאבים, שבעקבותיו הלכת ללמוד דברים אלטרנטיביים. נכון, אני הייתי בעצם מאמנת כושר בעברי, ולא ידעתי כל כך מה בדיוק אני רוצה ללמוד, ואמרתי שאני אסע ככה לחו"ל לחודשיים לחשוב, ובמהלך אימון שאני העברתי, אני בעצם סובבתי את הקרסול בצורה מאוד מאוד קשה, והלכתי לבית חולים, ועשו לי צילום, ואמרו לי שהכל יהיה בסדר, שבעצם אני יכולה לנסוע, אני יכולה לחזור לפעילות, צריך מנוחה, שבוע, שבועיים, ואני נחה, ואני יוצרת פעילות, ואני רואה שזה לא משתפר, להפך, זה לא רק שזה לא משתפר, זה מחמיר, ואף אחד לא יודע מה יש לי, אני עוברת ככה מרופא לרופא, ובעצם במקריות מוחלטת אני מגלה את העולם הזה של הדיקור, של הרפואה המשלימה, הדיקור, ובעצם בדיקור סיני זה היה הדבר הראשון ששמו לי מחטים והרגשתי איזושהי הקלה משמעותית, ואז הרגשתי שפתאום זה כמו שנפתח איזה אור כזה, לא ידעתי עולם הרפואה משלימה, לא הכרתי את זה, אף פעם לא התנסיתי בזה, אבל הרגשתי שזה הדבר, כי מה שמפחית כאב בצורה כל כך משמעותית ועבד עליי, בצורה שהיא לא משתמעת לשתי פנים, של יום אחד לא יכולתי ללכת ויום אחד חזרתי ללכת, אמרתי את הקסמים האלה אני רוצה לדעת לעשות, בדיעבד הסתבר שהיה לי שבר תלישה, ולא עלו עליו בצילום, זה יכול להיות תמרה, שבתור רופאה כירורגית, שתעבור כל כך הרבה רופאים וצילומים, ואף אחד לא יעלה על זה. התשובה היא כן, זה בהחלט יכול להיות, ויש איזשהו לג, איזשהו איחור ברדיולוגיה לעומת המציאות, ורק תחשבי על העניין הזה, בתוך הרגל יש הרבה מאוד שרירים, והרבה פעמים גם אם נשבר משהו, זה כאילו נשבר משהו בתוך וזה, הווזה מחזיקה עדיין את מה שיש. לוקח זמן הרבה פעמים עד שבאמת אפשר לראות לפעמים שבר. דרך אגב, אני שברתי את היד, היה לי בדיוק אותו הדבר, אני עבדתי כדיקן של בית ספר לרפואה, ונסעתי לאיזשהו מקום רימוט, ונפלתי על היד, ואתה יודע כשנשברת היד, לא ראו את זה בצילום, לא ראו את זה בצילום שבועיים, ואני התעקשתי וביקשתי שישימו גבס, ואחרי שבועיים ראו את זה, אז זה בהחלט, בהחלט אפשרי. אבל אני חושבת הסיפור שלך בעצם הכין אותך להבין כשאודי אומר לך מה זה כאב ולא מבינים את הכאב שלו, מה זה, הכין אותך גם למזג את עולמות הידע שלך עם האירועים המקריים האלה שקרו לך וליצור היום ערך ייחודי, יש לך ערך שאין לאנשים אחרים. היכולת שלך לקחת מישהו עם כאב ולעבוד איתו על הכאב בצורה אדפטיבית, אישית, לא. זה דבר מאוד ייחודי. מה את רוצה להגיד לאנשים שעכשיו שומעים, יש להם כאב, יש להם כאב המון שנים. לא משנה אם זה פיזי, לא משנה אם זה במקום אחר. את יודעת גם שאני סובלת מכאבים כרוניים. מה את רוצה להגיד לאדם כזה? מה, כן, אז קודם כל אני רוצה להגיד שאני לא מוותרת עליו. זאת אומרת, אנשים עם כאב שוויתרו על עצמם, אני לא מוותרת עליהם, כי כמו שלא יכולתי לוותר על בעלי, כי אם אני הייתי מוותרת, אם היינו מוותרים, היינו מאבדים אותו. הוא לא היה עומד בזה, הוא היה יוצא מדעתו, וכאב יכול להוציא מדעתנו, אז אני לא מוותרת עליכם, אני יודעת שאתם לא מדמיינים כמה ויסות מערכת העצבים משפיע על כאב, וחייבים, זאת אומרת, לטובת הבריאות שלכם, הפיזית והנפשית ואיכות החיים שלכם, זה משהו שאתם חייבים לנסות, זה דרך שחייבים ללכת, זה ייחודי, זה חדשני, אנחנו יכולים לקבל חיווי בלייב, זאת אומרת, אני רואה, הרבה מטופלים אומרים לי, אני רואה בעיניים שלי את השינוי, זה כל כך מוריד על הקרקע, ואנחנו בעצם, אני תמיד אומרת שידע זה כוח, אז אני בעזרת הידע שלי ואוסף הכלים שלי והמכשור הזה, מחזירה את הכוח אלינו, למטופל, לשליטה הזאת למערכת העצבים, לאיזון,
שהתוצאה שלו היא איכות חיים והפחתת הכאב. מקסים, ומי שמציל נפש אחת, מציל עולם ומלואו. תודה רבה, נועה. תודה רבה לפרויקט חרוזים 555.